איתנו על הקו נמצא צלם אירועים ומופעים ששמו אנטון פילין. מה שלומך, אנטון? אנטון. מה העניינים? אנטון, אתה נשמע לי די מאושר יחסית למה שקרה פה. האמת שצירפו אותי לשידור וככה שמעתי קצת את השיחה. כן, כן. אבל כשצירפת אותי עכשיו לשיחה, אמרת הצלם שגרם לרגעים המביכים האלה, כאילו זה התמונות שלי עכשיו שראיתי? כי אני פשוט לא, אני בשיחת טלפון בנהיגה. לא, חשוב מאוד דבר ראשון, אנטון, שתישאר בחיים כדי לצלם עוד תמונות כאלה, אוקיי? אז בוא אנחנו נעשה לך. לא. בוא נעשה לך תקציב. שאלתי אם מה שהראיתם כרגע לצופים זה משהו שאני צילמתי, כי מאוד הייתי רוצה, או שפשוט... ברוך השם, כן, זה... חלק גדול מזה, מאוד שלך. חלק נרחב. בוא נהיה עדינים, אתה הצלם היותר עדין שהצלחנו להשיג, שבאמת ככה הוציא אותי יפה מאוד בתמונות. אז אנטון, אני זוכרת אותך יפה מאוד מהחתונה. זה קרה באמת לפני 3 חודשים בחתונה של אלעד ואלונה, נידם. אני זוכרת ששרתי בחופה, שאמרתי, זה הרגע שלי לזהור, it's my time to shine, אתה יודע. ממש. ובאמת חשבתי אולי מהחתונה הזאת יצא הגאולה, ואז בתמונות בפייסבוק גיליתי שאחרת, מאוד אחרת. ו... הצלחתם לבלבל אותי. בואו, זה יופי. את הקלה. אני לא הקלה. אני ברוך השם, אני לא הקלה. אני אורחת צנועה. אורחת הכבוד אפילו לא. אני טל רודניאנסקי. זמרת. בדיוק, כן, סיפרתי שבאתי. עכשיו נפל לי הסימון. בחתונה הזאת אני הייתי הצלם מגנטים ספציפית שם. בדיוק, כן, היית הצלם. אוקיי, זהו, נזכרתי, אז נהדר. אני איתכם. אז אנחנו בעצם ראינו ש... כל כך מפתיע שזה גם הפתיע את אנטון, השיחה הזאת. זה מה שיפה בשיחה הזאת. שאלה אחת כבר ירדה לנו, האם אתה זוכר את אותם אורחים שצילמת אותם. נהדר. אז נעבור לשאלה השנייה, אנטון. אתה תשמח לענות לנו על השאלות? כי יש לא מעט. על כל השאלות באהבה, אני בדיוק בדרך לצילומים, וזה הכי כיף לדבר. יופי, אז אולי תסביר. אני אפילו שלחתי ללקוח הודעה שאני ברדיו, שרגע ימתינו לי, כי דקה אני נכנס אליהם. אז אולי מוטב שהלקוח לא יאזין, כי יש לנו הרבה דברים להגיד לך. לגמרי. זה בהחלט נשמע חשוב, אולי כדאי שתנתק את האוזניות. בואו, רק תתחיל את השאלה הראשונה. אנטון, האם אתה מרגיש פחות חיוני כששואלים אותך אם אתה מהמגנטים, ואתה נעלה ועונה בשלילה, ומסביר שאתה מכל האירוע ולא רק מהמגנטים? היום פחות. היה תקופה שיותר, אתה אומר. כן, כשבעצם, אתה יודע, גם בעצמי הייתי צלם יחסית מתחיל, וראיתי את הגדולים ואת השמות הגדולים מסתובבים לידי, אז כאילו הרגשתי, אבל היום כשאני בא לעשות מגנטים כי הלקוח ספציפית הזמין אותי, ואני יודע מי אני ומה אני, ושואלים אותי כאילו אם אני המגנטים, אני הכי רץ אליהם, אני אפילו ניגש לשולחנות ומציג את עצמי שאני המגנטים, כי אני מת לראות וסתם מתחיל את המספר טלפון 0503 שירשמו גם. אז בעצם מה שאתה אומר זה שאתה מודע לכך שאף אחד לא באמת רואה את מה שלא מגנטים. נכון? יש איזושהי הסכמה, אבל לגבי אם אני מרגיש אחרת לגבי המגנטים, כן, מדי פעם אני מרגיש כזה קצת פחות, אבל שטויות, זה קרה לי פעם, היום. היום זה אחרת לגמרי, אני בכיף בא לעשות רק מגנטים, אבל הייעוד שלי הוא לא מגנטים כמובן, ספציפית החתונה הזאת, זה היה מקרה באמת מיוחד. אוקיי, הבנתי. ושאלה נוספת, אנטון, איך אתה מגיב כשאנשים באים אליך, נוקשים לך בכתף או בגב, כמובן אומרים, נכון, צלם אותנו, או פשוט יותר צלם אותנו, כזה בלי לשאול אפילו, איך אתה מתמודד עם זה בלי להרוג או לפצוע? האמת היא שהיום דווקא מאוד נודגר, מאוד, זאת אומרת, אני כן ישר מסתובב, אני מזהה מי עומד מולי, אולי זה מבוגר, אולי זה מישהו צעיר, או יכול להיות שזה בכלל בליין כבר שהוא על הסף שקרות. אני מתנהג לכולם, אני אישית, כאנטון פילין, די באותה מידה. מדי פעם כשאתה נכנס לתוך תמונה ואתה בדיוק מכוון את הגדרות האור ואתה סופר מרוכז, ובדיוק ברגע הזה מתופפים לך על הגב בשביל תמונה, אז זה בוקס לפנים אתה רוצה להביא. איזה הגדרות אור, אתה ראית, אתה חבל שלא ראית את התמונות פה עכשיו שלום. טלר לא הייתה מוגדרת כל כך עם האור. צר לי לשמוע שזה מה שהצלם שם עשה, אבל התמונות של המגנטים שלי הבנתי שהם היו... להיט, להיט היסטרי, כל מה ש... הן מופיעות על כל מקרר ומקרר. כן, כן, אבל... די, וואו, אוקיי. אז לגבי השאלה שלכם, זה יכול להיות טיפה מציק כשאתה בדיוק מתעסק במשהו. מדי פעם אני עושה מבט שהוא פחות נחמד, אבל אני באמת מרוכז במשהו, ואני אפילו לא מרוכז באיזה רבט עשיתי להם. אז... אני חייבת להגיד שהייתה עשר.
אז אנטון, אני רוצה ברשותך רק לסכם את השיחה, אז יש לנו כותרת. אנטון לא שם לב כל כך לתאורה ולאורחים שלו, הוא לא כל כך זכר את טלר, אבל תודה רבה לך, ועל הסגירת מעגל הנהדרת הזאת. אנחנו ניפגש בחתונה שלי. וניפגש בשמחות, כמו שאומרים. בחתונה שלי, אנטון, ניפגש. אמן, אמן, יש עוד הרבה לדבר על התחום הזה, זה תחום מאוד יפה. תחנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת.